אחר ההצלחה בערים הגדולות בעולם, מגיעה כעת גם לישראל הטכנולוגיה המובילה של מסכי המידע בתחנות האוטובוס. מסכי e-paper של PaperCast, הצגים המתקדמים בעולם להצגת מידע בתחום התחבורה הציבורית, כבר הפתיעו את תושבי ירושלים. איכות הצפייה היא חסרת תקדים, באור הבוהק של השמש הישראלית, או באמצעות תאורת לד לשעות החשיכה, המסכים החדשניים חדים וברורים. השימוש באנרגיה סולארית חוסך אנרגיה פי 36 ממסכי הדור הקודם. מסכי PaperCast קלים להתקנה ולתפעול. ניהול המערכת פשוט ובעיקר מהיר. המערכת מחוברת אונליין באמצעות הענה למרכזי השליטה, ובזכות הסינכרון המוחלט, הנושאים מעודכנים בזמן אמת. המערכת מונגשת ומאפשרת להציג את מסלולי הקווים, תדירויות והעברת עדכונים ומסרים ידיים לציבור הנוסעים בשלוש שפות. הזכוכית המשוריינת עמידה בכל מזג אוויר, מגינה מוונדליזם, והמסך אפילו מזהה ניסיונות חבלה ומדווח מיידית באפליקציית השליטה. הטכנולוגיה המתקדמת ביותר להצגת מידע לנוסע בזמן אמת, המהווה תחליף אידיאלי לשלטי הנקסט בס הישנים ולשלטי המידע הסטטי, עכשיו כאן. PaperCast, מתקדמים עם נושאי התחבורה הציבורית בישראל.